את הילדה והלכתי דרך המים, היה מים שם, לא הבריכה הזאת, לא האגם הזה. אחרי זה היו מים ואני עברתי את המים. לקחתי את הילדה והלכתי, זה היה לקראת הגבעה, הלכתי והלכתי ובאתי עד הבית של בשוט. ידעתי איפה זה, זה היה בסוף הכפר, מצד השני, לא מצד הזה שברחתי לקולומיה. ואני באתי מהשדה ויש אור בבית, בית קטן כזה, אור, ומסלף, היה לי כל כך קל, ואני אומרת לילדה, הנה, אולי יש פה אבא, כי הוא הלך אליה, הוא רצה לשמוע. אז אני הולכת, הכלב מתחיל לעשות רעש, ופשוט פותחת את הדלת, ואומרת לי, בואי, בואי, בלך פה. טוב, אז את יודעת, כבר היה לי יותר קל שאני יודעת שהוא חי ושאני לא לבד עם הילדה. והיינו, היא נתנה לנו לאכול, אבל בבית לא, לא יכולנו להיות. הילדה הייתה אצלה בחדר ושמה אותה למיטה איפה שהיא השינה. הבנים והבת לא היו בבית. והיא עם הילדה. וילדה הייתה מאוד עייפה, היא נתנה לחלב חם או משהו, והיא נרדמה. ואנחנו בהול, בחוץ, אין דלת, זה ככה פתוח. ואנחנו שם. לקראת הבוקר היה מנהג כזה שהיו שומרים בכבר. כל בית היה שולח איש, לא כל בית, שניים, שלושה, הלכו מסביב הכבר ושמרו. פתאום אנחנו שומעים מישהו הולך, אז כבר הלב דופק, אנחנו בחוץ, וילדה בפנים, וזה היה השכן, שהוא היה בשמירה. והוא ראה ששקט, ולקראת הבוקר, אז הוא נכנס לשכינה והלך לישון שם, היו כאלה מעץ והוא ישן. וילדה התעוררה ואומרת באוקראינית, דמו יא מאמא, אני כל כך, איפה אימא שלי? אני כל כך אוהבת את אימא שלי. ואני שומעת מה שהיא מדברת. ראיתי, חשבתי שהלב התפוצץ לי. וככה אחרי חצי שעה היה שקט ופתחתי את הדלת ונכנסתי. והייתי מתחת למיטה, המיטה אצל אוקראינים זה גבוה ככה, שבפנים אותה. הייתי שם, אז פשוטה אמרה לילדה, תהיה שקטה, אמא הלכה, אמא ואבא הלכו ליריד, לקולומיה, והם יביאו לך את הקולאץ', קולאץ' זה חלה, זה לחם לבן, כזה עגול, בייגל כזה. וילדה ידעה שצריכה לשתוק, מה את אומרת על זה? וילדה שתקה. ונשא אור והוא הלך, ואני יצאתי לילדה ולקחתי את הילדה ואמרתי לבשות, אני יותר בבית לא יכולה להיות. פשוט מאוד, אני פוחדת, הילדה יכולה להגיד, תראי, זה היה טוב שילדה ידעה לא לדבר. הילדה פעם ביום ראשון אנחנו, בשוטה אמרה, תפתחו את הדלת, אני אביא לכם לחול. ותהיו קצת עם דלת פתוחה, אני אשמור, אני אהיה בחוץ. וילדה ראתה דרך החלון שאנחנו יצאנו, וילדה ראתה דרך החלון שילדים מהסביבה משחקים. אז היא אומרה, אמא, אני גם רוצה, אני אלך לשחק עם הילדים. אני רוצה לשחק.
אז אני אמרתי, את לא תלכי, אסור לך. היא אומרת, למה אסור לי? כי את יהודיה, ליהודים אסור, את צריכה לחכות עד שיבוא איזה צבא אחר שייתן לנו לצאת, ואנחנו אז נעשה חגים ונלך לסבא ונאכל ונשתה ונרקוד ויהיה שמח. אז ילדה קיבלה את זה ואנחנו נכנסנו בחזרה לחור החושך. בלי עשה היה עץ ככה מסביב שנגמרת החור, אז היה חתיכה עץ כזה בבניין הזה. אז בלי היו לו ידיים טובות, אז הוא עשה חור, הוא ביקש מברק ועשה חור קטן שעבר לצד השני איפה שהיה קש. אז בא טיפה אור, טיפ טיפון את אור, אז זה היה, העיניים שלה היו לבנות.